הן נשים והן שרות, שילוב קטלני בימים אלה. הן חיות ומופיעות בארצות הברית, אבל הלב והבית כאן בישראל, אם בהרצליה ואם בקריות. גם כי אלך בגיא צל מוות, לא ירא רע. לא ירא רע, כי אתה עמדי. איפה את מחזנת, שרה? אני חזנית בארצות הברית, בקהילה הרפורמית, בפלורידה בעיקר. למה שם ולא בארץ? כי הגעתי לשם משם, דרך הופעות שעשיתי שם, הגעתי לבתי כנסת האלה, וגם הכרתי את הרב שלי שקוראים לו אמי לוי, והוא לימד אותי ואמר לי שזה מאוד יתאים לי. ולפני שהגעת לשם, הכרת את זה מהארץ כבר? ממש לא, לא. זאת אומרת, נחשפת לזה לראשונה שם בארצות הברית. כן. והיום את יודעת שיש בארץ גם קהילות רפורמיות, אבל גם קהילות כמו שלנו, קהילות מסורתיות. יש ביחד, הקהילה המסורתית לבד כ-60 קהילות, שגם יש שליחות ציבור וחזניות. לא ידעתי שזה כל כך מפותח בארץ. זה פחות מפותח ופחות אתה רואה את זה בארץ, איפה שאני, מאיפה שאני באה. היית רוצה לחזור לארץ? אני פה, מה זה רוצה לחזור לארץ? אני תמיד פה. לא, הכוונה שלי, מקום בפלורידה, לחזן בחגים בארץ ולא שם. למרות שהכסף הוא לא אותו כסף, אבל לחזן בארץ. אני אף פעם לא שרה או מחזנת בשביל הכסף, זה קודם כל, זה מהנשמה, זה משהו שהולך איתי, אבל כמובן שאני אשמח לעשות את זה פה. אם זה יהיה מפותח, בוודאי. א', זה כבר מפותח ויש לך את האפשרות. אני כבר אומר, אם תרצי לחגי תשרי הבאים, אני אדאג לך לקהילה. אני מאוד אשמח. שירי, את בארצות הברית. כלומר, אולי כאן לא? אני מתארת לעצמי שפה זה סיפור לגמרי אחר. הרב חיון, קהילת מוריה, שאתה הרב שלה, מגדירה את עצמה כקהילה דתית מסורתית שוויונית. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו מחויבים להלכה בצורה מלאה. בשבת אני לא נוסע, אני לא משתמש בחשמל, אין נגינה אצלי בבית הכנסת שבת, אבל מצד שני, אין שום מניעה שאישה תשמש שליחת ציבור, אישה עולה לתורה, יש שוויון מלא בין גברים ונשים, יושבים ביחד, אין שום מניעה שישבו ביחד, כפי שידוע לנו גם בעבר בבית המקדש, לא ידוע על מחיצה שהייתה, יש על זה מחלוקת, ואין שום מניעה, ואני לא חושב שאפשר אחרת היום. ממה פוחדים החרדים? בוא אני אגיד לך, קודם כל אני טוען התעסקות יתר, בצניעות לכאורה של נשים, היא כבר לא צנועה. היא חרמנות לשמה. כי מתעסקים איך היא התלבשה, איך היא באה. אני רואה אישה שמתפללת לצידי, אני מרוכז בתפילה היום, כמו שגבר עומד לצידי. אין לי שום הבדל, אני רואה אדם שמתפלל, כי בצלם אלוקים ברא אותנו, זכר ונקבה ברא אותנו. ובכל זאת, אתה אומר שוויוניות, אבל אין אצלך חזניות. אין חזניות, לא בגלל שגם אין חזנים. אני לא נגד חזניות, יש לי שליחי ציבור ושליחות ציבור. שליחי ציבור. יש שליחי ציבור, הקהל, קרי חברי הקהילה וחברות הקהילה, הם שליחי הציבור. יכול להיות שבערב שבת יש שליחת ציבור או שליח ציבור. כל תפילה יש מישהו או מישהי אחרים שהם שליחי הציבור. כי אני רוצה שהקהל יהיה שותף, תפילה היא לא מופע. נכון שהאסתטיקה היא חשובה גם כן, ולכן אני אומר כל באישה ערב, אני מעדיף אישה עם כל ערב מאשר גבר עם כל זייפן.
לכן אני, לדוגמה, לא אהיה חזן בדרך כלל. העובדה שאתה דוגל, ואני אומר בכוונה, דוגל בכל באישה ערב ולא בכל באישה ערווה, לא מעוררת עליך רוח פרצים מצד החוגים הדתיים? קודם כל, אני דתי בעצמי, והחוגים שאני נמצא בהם חוגים דתיים. והמסורתיים גם כן. החוגים האורתודוקסיים, הקיצוניים יותר, מתנגדים לכך. זו בעיה שלהם. זו בעיה שלהם, ויש סיפור מאוד יפה, שאולי אני אספר לך אם יש דקה. מספרים על שני רבנים, רב מבוגר ורב צעיר שהולכים בדרך. וראו אישה שנפלה. הרב המבוגר בלי חשבון הרים אותה, לקח ממחתה, ניגב אותה, הרים, עזר לה לעלות למונית הביתה. והמשיכו ללכת. אחרי 3 שעות שאל הבחור הצעיר את הרב המבוגר, כיצד העזת לגעת באישה, שהרי אישה ערווה? אמר לו, אני השארתי אותה שם, אתה עוד סוחב אותה איתך. יפה. הכל בראש. יפה. זה נמצא פה למעלה, כי גם האישה תהיה מודרת מעבר למחיצה, השאלה מה עובר לך בראש בזמן התפילה. זאת אומרת, זה החרמנות, פוחדים מהחרמנות, אני לא יודע איך לקרוא לזה, יצר הרע, אתם קוראים לזה. אבל הבעיה היא של הגבר, ואם יש לו יצר הרע, אז הוא יהיה לו גם כשהאישה מעבר למחיצה, הוא ירים את העיניים להסתכל למעלה, או הראש שלו יהיה שם בדמיון. ככל שהטבור חזק יותר, אני אומר, יש בעיה יותר גדולה. כי אני חושב על אוכל אישית, ביום כיפור הרבה יותר מיום רגיל. בימים שאני צם בהם, האוכל מטריד אותי יותר. ימים רגילים אני שוכח. אותו דבר אני טוען, כשמתעסקים עם האישה יותר מדי או מסתירים אותה, בראש זה עובד שעות נוספות.